שלום אריה, אנחנו נפגשים שוב בפודקאסט שלנו, הביטחוניסטים, והיום נדבר על עסקה משמעותית ומעניינת בגרמניה, שיש לה גם השפעות על ישראל. אז מדובר בהחלטה גרמנית על רכש 60 מסוקי מטען כבדים. מסוג צ'ינוק, ch 47 f מסוק מתוצרת בואינג, מסוק כבד שנמצא בשירות הצבא האמריקאי וכמעט כל צבאות נאטו הגדולים. המדינה המשמעותית היחידה שלא של רכשה את המסוק הזה עד כה באירופה הייתה גרמניה, בצבא גרמניה שירתו מסוקי ch 53 מדגם מיוחד שיוצר בגרמניה, ch 53 g מסוקים שיוצרו בגרמניה ושהיו בחיל האוויר הגרמני נמסרו בעבר גם לחיל האוויר הישראלי והפכו ברבות הימים ליסעור 2025 שאנחנו רואים אותם בשמי ישראל עד היום. הגרמנים שקלו לעבור לדגם החדש של ה-CH53 ch 53 k שאותו בחרה גם ישראל אבל uh, עצרו את, ה, uh, את תוכנית הרכש הזאת לפני שנתיים עקב בעיות תקציב ורק לאחרונה כנראה תחת הלחץ של uh, המלחמה באוקראינה והצורך בהצטיידות משמעותית הם uh, חידשו את התוכנית הזאת ולאחר uh, משא ומתן עם לוקד מרטין ועם בואינג הם בחרו בבואינג קבוצה של בואינג uh, ושיתוף פעולה עם ארבאס שיספקו את המסוקים, כמו שאמרנו, 60 מסוקים, כמות גדולה מאוד, תוכנית רכש רב-שנתית בהיקף של חמישה מיליארד יורו, תוכנית מאוד משמעותית לצבא הגרמני, תוכנית שיהיו לה הדים גם בנאטו בעקבות ההתיישרות הגרמנית עם שאר צבאות נאטו על הצ'ינוק האמריקאי. כן תמיר, לה, להחלטה הגרמנית הזאת יש כמה היבטים שקשורים לישראל. ראשית, המסוקים, מסוקי היסעור של חיל האוויר כיום הם מאוד ישנים וקשה להשיג להם חלקי חילוף. לפני כמה שנים ישראל פנתה לגרמניה וביקשה לקבל מהם חלקי חילוף לאותו דגם של מסוק והגרמנים נענו. דבר נוסף, כשהייתה כשהי, פגישה בשנה שעברה בין מפקד חיל האוויר הישראלי ומפקד חיל האוויר הגרמני, היו דיבורים ש... הישראלים ניסו לשכנע את הגרמנים בעדיפות של המסוק של לוקיד מרטין, היסעור החדש, מתוך מחשבה שאם גם גרמניה תרכוש את המסוק הזה, גם מחיר היחידה ירד וגם המחיר של התחזוקה שלו לאורך חייו המבצעי. וכאמור, כמו שאמרת, הגרמנים החליטו על מסוק אחר, ישראל החליטה לרכוש את היסור החדש, כל החלטה מבוססת על בדיקה של חילות האוויר, כל חיל אוויר יודע מה הוא צריך, אבל יש פה בהחלט נקודות שמשיקות בין שתי התוכניות. בוא נודה על האמת, היסור אף פעם לא היה... מסוק פופולרי במיוחד בצבאות העולם. הוא היה בשימוש נרחב מאוד על ידי המרינס ובצי האמריקאי, היו משתמשים גם ביפן, אבל פחות או יותר בזה נגמרה אהדה כלפיו בעולם. החל האוויר הישראלי רכש יסעורים ישירות, וקיבל אותם כעודפי ציוד מהאמריקאים ומהגרמנים. כך שכמו אז, גם עכשיו, חבר חשוב מאוד בקהילת ה-CH53, היסעורים, הגרמנים, יורדים מהפרק, היפנים עדיין נשארים והישראלים והאמריקאים יחד אוכלים מאותו מסטינג בסופו של דבר מה שחשוב הוא שהמרינס אימצו את המסוק הזה בהתלהבות רבה, ככל הנראה גם הצי האמריקאי ירכוש אותו בעתיד, וזה נותן לנו אורך חיים למסוק לשנים רבות. הצבא האמריקאי בחר בצ'ינוק כמו שאר מדינות אירופה. ישראל בחנה את הצ'ינוק והחיל האוויר הגיע למסקנה שהיסעור המתקדם מסוג ch 53 k עדיף בצורה משמעותית על פני החלופה. השיקולים העיקריים הם לא היו ה ההיבט הכספי דווקא, היסור הוא יותר יקר מהחלופה. היתרונות המבצעיים, טווח כושר נסיעה ונפח טען, הם המרכיבים החשובים מאוד לחיל האוויר, ופחות חשובים לגרמנים במיוחד הודות לכמות הגדולה שהם רוכשים. ישראל רוכשת כמות קטנה יותר, אבל צריכה לבצע משימות. עם מטענים כבדים יותר ובטווחים ארוכים יותר ולכן ה-CH53K נותן את הפתרון הנכון לחיל האוויר. אנחנו לא נוכל להרוויח מהיתרון לגודל שהיה בעבר אבל כנראה נקבל מסוק מצוין והגרמנים ירוויחו מהקומונליות מהאחידות עם שאר חילות האוויר והצבאות של אירופה בשימוש בצ'ינוק שכפי שאמרנו הרבה יותר פופולרי באירופה. עד כאן להיום נתראה בפודקאסים הקרובים. תודה אריה.